זה זמן שחור, נחש לא עושים משפחת הזמנים, פרט כאן הוא 2 מטר ו-10, הוא עכשיו קצת נרגע. נחש יכול להיות די אגסיבי, הוא לא עושה, הוא לא מסוכן לאדם, נחשב לנחש מועיל מאוד, אוכל עכברים, אוכל חולדות, לכן הרבה מאוד חקלאים מאוד אוהבים אותו. האמירה שנחש שחור לא עושה היא נכונה באופן חלקי, בתחומי התפוצה שלו כמובן מדובר בנחש שהוא לא עושה, אבל יש לנו עוד 2 נחשים שהם הפטן השחור והציפון השחור, מה שמכונה שרף עין גדי, שהם שחורים גם הם, אז לכן האמירה הזו היא מעט בעייתית וצריך גם להסתמך על תפוצה. כאשר מדובר בנחש של מתחת למטר מבחינת האורך, מדובר בנחש ארסי, משום שהנחשים האלה, הזמנים השחורים, מקבלים את הצבע השחור האופייני רק אחרי פחות או יותר סדר גודל של מטר, כאשר הם מתחילים את החיים בצבע אפרפר או בצבע חום, פחות או יותר מנוקד ומושפרץ. כרגע נשחרר אותו בחזרה. שזה באמת נחש. זהו, חזר לו לטבע.